איך לומדים לנסוע לרולר סרפר? שלב ראשון. שמים את הרגל השמאלית. שמים את הרגל השמאלית הראשונה מצד שמאל, ואז את השנייה, ודוחפים מהפינה, ראש מהקיר. ואז נוסעים ישר. כשנוסעים להפעיל מהירות, כשנופלים, אז צריך להזיז עם הרגל השמאלית קדימה ואחורה, וגם עם האחורית ביחד. ואז יהיה את הקצב ותוכלו לנסוע. שלב שני. שלב שני. איך נגיד לעשות ישיבה באמצע נסיעה? נוסעים, מתכופפים טיפה, אם יש יציבות אז נוסעים. אם אין יציבות אז מהר להרים כי אפשר ליפול. שלב שלישי. איך מתחילים לנסוע מהקיר, שזה הדבר הכי קל. ככה לומדים הכי מהר. עומדים, מחזיקים בקיר קודם, שמים את השמאלית, את הימנית, דוחפים הכי חזק. שלב רביעי, איך מרימים גלגל. אחרי שלמדתם לנסוע, אתם עומדים, מתחילים להידחף, עומדים על הדבר השחור, אם יש לכם כזה סקייט, עומדים על הדבר השחור, ומרימים את הדבר השחור. אם לא יצא, תנסו ותנסו. ההמשך יבוא.